שבת שלום וברך, השיעור מוקדש היום לעילוי נשמת אברהם שבו בן כרמלה, שהדברים יהיו לעילוי נשמתו, תהיה נשמתו צורה בצורה חיים. להצלחת כל משפחת דגני ברוחניות וגשמיות, פרנסה בשפע, עושר וכבוד, וכל השאיפים ישכילו ויצליחו, אמן ואמן. מספרים על החפץ חיים, שהיה ראש ישיבת רדין לפני 100 שנה, כשרצה לבנות את הישיבה, עשה כנס גדול והזמין את כל האנשים של העיר שיוכלו לקחת חלק בבניית הישיבה וכל אחד יתרום. בא אליו בן אדם אחד לפני הכנס ואמר לו, רבי, בשביל מה להזמין את כולם ולעשות פליירים ולעשות תרומות והוראות קבע וללכת אחד אחד? אני רואה את הרב מתבזה ומבקש מכל אחד שיתרום 180, תרום 1,800, השני 3,600. אני מוכן לקחת על עצמי הכל. אני שם לך עכשיו 2 מיליון דולר לבנות את בניין הישיבה לעילוי נשמת מור אבי. אמר לו חפץ חיים, אני לא מעוניין. אני מעוניין דווקא לעשות את זה בצורה הזאת. לבקש מכל אחד שכולם יהיו חלק, כל בני העיר וכל אנשי הסביבה והעשירים שיוכלו לתרום ולתמוך. אני רוצה שלכל אחד יהיה חלק. אמר לו, למה? אני מוכן לקחת את הכל. אמר לו, גם בורא עולם לא צריך את התרומות שלנו. אבל בורא עולם שרצה לבנות משכן, ביקש מכל אחד ואחד מעם ישראל, בפרשת תרומה, פרשה שלנו השבוע, ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. בשביל מה בורא עולם צריך לבקש תרומות מעם ישראל? לי הכסף ולי הזהב. בורא עולם הוא זה שנותן לנו פרנסה, הוא זה שנותן לנו כסף, הוא זה שמשפיע לנו שפע, וכל העולם כולו זן ומפרנס לכל. בשביל מה הוא צריך אותנו? לפנות לו משכן ועשו לי מקדש ושרתי בתוכם? אמר החפץ חיים, בורא עולם לא רוצה את הכסף שלנו. בורא עולם יכל להביא למשה רבנו אוצר מלא כסף, כמו שבאמת הוא קיבל, אבל הוא רצה שלכל אחד ואחד יהיה חלק מבניין המשכן. כי כשאדם נותן, הוא מתחבר. למה כשאדם נותן למישהו הוא מתחבר אליו? אומר החפץ חיים, כי כשאדם נותן את הכסף שלו, שהכסף זה אדמים, ממה שהוא עבד ויגע ויזע ועמל שעות על גבי שעות, חודשים, אבל נתן את זה למישהו אחר, אז ממילא האדם אוהב את עצמו ואת הכסף שלו. וכשהכסף שלו נמצא אצל מישהו אחר, נהיה חלק ממנו, אז חלק מעצמיותו נמצא אצל השני. ממילא אני אוהב את עצמי שנמצא אצל השני. לכן אמר חפץ חיים, אני רוצה שכולם ירגישו חלק. אדם יכול לבוא למקום, יכול להתארח במקום, לחיות בקהילה במקום מסוים. אבל כל עוד שהוא לא תורם, הוא לא מתחבר למקום. כל עוד שהוא לא תורם לאותו מקום, לאותו מוסד, לאותו רב, לאותו משפחה, כל אחד ואחד למי שהוא רוצה להתחבר אליו, אם אתה נותן, אתה מתחבר מיד. תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים, אומר שלמה המלך, שבית המקדש נבנה על ידי התרומות של עם ישראל. גם המשכן, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה תוכו רצוף אהבה, השם רוצה נדבת לב, השם לא אכפת לו מהתרומה כמו מהתהליך. כמה פעמים אנחנו הולכים למקום מסוים ולא נהנים מהתהליך, מהחוויית הקניות, מאותו מקום ש... יש לנו מטרה מסוימת לקנות משהו, ללכת. זה גבר. אבל אישה נהנית מהתהליך, בעצם החוויה, לצאת החוצה, היא מתאפרת, מתארגנת, מסתובבת בקניון. היא נהנית מהתהליך, גם אם לא תמצא כלום, אבל היא חוותה יום שלם בקניות. גבר לא מעניין אותו ללכת יום שלם לקניות ולהסתובב. הוא רוצה דבר מסוים, לוקח, קונה וחוזר הביתה. בורא עולם קרא לפרשה הזאת פרשת תרומה. לכאורה היה צריך להיות מתאים לקרוא לפרשה הזאת פרשת המשכן, לא פרשת תרומה. התרומה היא רק תהליך להגיע כדי להקים את המשכן. אבל זו בדיוק הנקודה, שבורא עולם לא רוצה את הכסף. הוא רוצה את התהליך. לראות מי הלב שלו בפנים, מי מוכן להקדיש מהזמן שלו, מהכסף שלו, ממה שהוא יגע, לבנות בית להשם יתברך. כשאדם רוצה לראות איפה הוא מחובר, תבדוק איפה אתה משקיע את הכסף. בספורט, בפוליטיקה, בארגונים מסוימים.
באנשים מסוימים, במשפחות, בדברים שקשורים למדינת ישראל, לצבא, כל אחד, אחד לזמרים, אחד לחולים, אחד לבתי חולים, לישיבות, לתורה, לנזקקים, כל אחד מתחבר למשהו. אחד אמר לי, הרב, אני לא מתחבר לישיבות, אני רוצה לתרום למשפחות עניות. בסדר, מצוין, יופי, אשריך ישראל. כל אחד שתורם בעצם בא מהלב שלו. מאיפה הלב שלי מרגיש שאני נותן? כשאתה נותן, אתה מתחבר. וזה המסר מהפרשה שלנו. אם אתה רוצה להתחבר באמת למישהו, אם זה לאשתך, אז כמה שאתה יותר נותן לה, אתה יותר מתחבר אליה. נתינה מולידה אהבה, אמר הרב דסלר, זכרונו לברכה, בקונטרס החסד שלו, שכל העניין של אברהם אבינו שיצא חסד בעולם, הוא חידש חידוש שאדם נותן משלו, הוא בעצם לוקח. למה? כי כשאתה נותן, אתה מתחבר, אז אתה לוקח ומחבר את השני אליך ביחד. אמר הקדוש ברוך הוא, לא ויתנו לי תרומה ויקחו. למה? אם תסתכלו על המילה ונתנו, אפשר לקרוא אותה מההתחלה לסוף ומהסוף להתחלה. כי כשאתה נותן, אתה בעצם לוקח. אתה בעצם לוקח משהו לעצמך, אתה מרגיש חיבור. מתי אתה מרגיש טוב? מתי? כשאתה עושה חסד. כשאדם הוא לוקח, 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 מסביר הזוהר הקדוש, אדם נהנה מהנשמה, נהנית מתגלה האור, נהנה באותו רגע, לוקח מאנשים, נהנה מדבר מסוים, אבל אחרי זה זה נכבה. מתי האור של הנשמה נדלק ולא נכבה? כשאדם עושה חסד, תמיד חושב על השני, איפה אני יכול לתת? אם זה מהזמן שלי, אם זה מהכסף שלי, אם זה מהייעוץ, מהדברים שאני יכול לעזור לאחרים. למען הכלל להיות איש ציבור ולהיות אדם שתמיד כאן בשביל האחרים. וזו הפרשה שלנו, פרשת תרומה, שמלמד אותנו מה הכוח של חסד, מה הכוח של נתינת צדקה, מה הכוח כשאתה נותן, אתה מתחבר. אתה רוצה זוגיות יותר טובה? תמצא זמן להשקיע לאישה. תקנה לה דברים, כשאתה קונה לה, אתה מתחבר אליה. למה אנחנו מתחברים לילדים שלנו? הרי הם עושים לנו צרות, בעיות, קמים בלילה. משקיעים בהם הרבה. מה הילד נותן לנו? כמעט כלום. לפעמים חיוך פה, מבחנים, ציונים, אבל כשאתה נותן ונותן ונותן, אתה מתחבר. זה בעצם האני הקטן שבך מסתתר באותו גוף, באותו אדם, באותו ילד, באותו מקום שהשקעת. וזה מה שאנחנו לומדים, כמה שאנחנו צריכים יותר לתת, ומילא אנחנו נקבל את כל השפע מטובו של השם יתברך, אמן ואמן. שבת שלום וברכה.